التصحيح بديوك אבל בכותל בכל בחוות הכותל כן עושים מדרכה כן למה הוא הסתייג שם אני לא אומר שכל נוסח חוות אני אסביר לך בחוות הכותל שמדליקים את נרות החנוכיה צריך לדעת לשים בזה אהבת את הסיפור את דברי תורה אהבת תדע לך מלאך שהבאתי לך עכשיו של 7 דקות זה מלאך של 7 דקות אני לא מעכל את זה שעה שלמה ישבתי עליו מה למהלך הזה? שעה שלמה, פתחי את הגמרא, להבין בזה ספר צדיק, ומה המהות של יום יום, אתה יודע, זה פסוק מפורש בתורה, זה לא דבר פשוט. מה עשתנו שם? לא דבר פשוט. תשובה, העובדיה מחדש חידוש, הוא אומר ככה, כיוון שכל עיקר הדקת נרות חנוכה זה פרסום הנס, תגיד לי, יש לך פרסום יותר גדול מחנוכה בכותל הערבי? לכן מה הדין? צריך עכשיו דרך אגב, מה שלא הבנתי, היה בלגן, הרב הכותל לא רוצה שאנשים ידליקו את נרות החנוכה. נכון. זה לא היה אחר. נכון, לא הבנתי, כי אישה גם חייבת. לא ידליקו איפה, מי לא ידליקו? הרב הכותל לא מסכים. רפורמים, נראה לי רפורמים שם מדבר, ככה מדובר. הרי אף פעם לא ידליקו שם בכותל, הם פשוט מכניסו את האף שלהם בכל מקום, במיוחד שם. עכשיו היית רושם. אישה יכולה להדליק נרות חנוכה לכתחילה בבוא, חיים איזה משהו של תלום ושוש. נכון, אם היא אלמנה, אם היא... לא הבנתי את רב הכותל, למה הוא לא מסכים לה להדליק, עכשיו אני מבין. הוא לא רוצה פריצת דרך, מחר היא תגיד לך, היא רוצה להניח תפילים גם. לא, שזה היה... הולך, אז ביקשם, היא לא גר שם, זה אפשר בין דבר. פשוט פרסום מניסה, הוא צריך את זה. פרסום מניסה. עכשיו הבנתי למה הוא... ככה נראה לי, אתה מבין. בגלל שהם רפורמים... כן, הם מתנגחים, אתה רואה רבנים עם קוקרובים, ועם מגיל. לא, טוב, בוא נראה עוד שתי הלכות לפני שלנו בסביבות. רגע, עכשיו יש כאלה עושים סביבות חנוכה, למשל מות שבת. מה הם עושים? אני אספר לך, מה זה? עושים סביבות חנוכה, למשל מות שבת יש. לא, לא עוד בחנוכה. אז רגע, אז הם חוצכות דברך או לא עושים דברך? לא, אסור להדים אחד לחנוכה, אסור, אוי ואבוי. מה? אה? הם מדליקים חנוכה. אבל תהיה זמן, יום ראשון. ראשון בלילה, אתה יודע, מישהו יתפלל. אבל הם מדליקות חנוכה. מדליקים חנוכיה. מה? לא בגלל זה. לא, מי זה בעניין? לא, לא. זה משהו צחוק מהעבודה. אין לי גם עכשיו, אבל. סתם, לילדים. בלי ברכה, בלי ברכה. בלי ברכה, ודאי. סתם כאילו היום. היה מי שהתפלל עלי שנה שעברה, חנוכה היה דוגמה מושב בלילה, אני התפלתי איתו מנחה. אבל אני ערב אמרתי על הניסים. איזה ניסים אמרתי? לא עוד נגענו. ניסים מושלמות. יש ניסים בוטבול בפעם. ניסים בוטבול. יש ניסים בוטבול. איזה על הניסים אמרתי? אני אין מה את על הניסים. אין לי את הנורמלי, אמר על הניסים. לא אמרת חנון, אז הוא אמר על הניסים. כן, אמר על הניסים. וזה מעכב את התפילה. אמרתי לו, מחלוקת גדולה בפוסקים. אתה פוסק שזה מעכב. דיברת פה דברי סיסרא, כשאתה קשוי בלבוש. אבל מרן, מסימן, אור החיים, טעה והזכיר בן המאורע שלא בזמנה בתפילה, בדיעבד גמור, גמור, לא אבי הפסק. לפי שיטתו של הרב עובדיה יוסף, טוב ונכון שבתפילת ערבית יעשה פעמיים ותעשה את תנאי של הדבר, כן? עוד סיפור קטן ואני אסיים איתו, בסדר? היה יוטט בכסלו. מכירים את יוטט בכסלו? כן, לא. למה? זלמן מלודי. למה אתם טחנו? בבוקר. מה אמרתם? חבל מכם יתם פה. היום לא אמרתם. לא עושים על זה רע, לא אמרתם לא אמרתם, הכל בסדר. תראו לו, לא עושים בעבירות. טוב, אז מה זה? אז יתן בכיסא רבו נרגע. פעם אחת, הרב זלמן שלח מכתב, שלח את המילים שלו, שהזמינו את רבי נחמן ברסלב, שיגיד כמה דברי תורה בסדר שלישי. טוב, רבי נחמן ברסלב, אור העולם, מפעיל מה שהוא כותב שם. לא, לא, לא. הרב, אין להם רב היום. היום יש להם בברסלב, רב, יש להם רב. יש להם. אין להם. הרב זה שהאנשים שלו, הרב אין לו. אין להם, אין כזה. איך שאתה רוצה, יש להם רוצים, אני יכול להיות הרב שלהם. שמע, אתה רוצה. אין להם רב, יש להם רב, אני לא יודע, לא יודע. כל אחד הם רב שלהם, שמע. אז הוא קרא לה, הוא כותב מורן. ושאל הרב, הרב אנחנו בסב אליה, אז הבעל התניה, אמרנו מי זלמן שטרם גלעני, ביקש מכותב מורן שיגיד דברי תורה בסעודה שלישית. אמר לו, מחילה, אני לא אומר דברי תורה בפני אדם שגדול ממני בתורה, בחוכמה ובת שמיים לא מוכן. אמר רב זלמן, למה הביא אותו רב זלמן? יגיד דברי תורה. מה עכשיו עושה על הענה מהפרשה בגדול? בואו נשמע טוב. שולחן ערוך מפורש, כל מה שבעל הבית אומר לך לעשות חוץ מזה. אתה חייב לעשות. הבא לי כותב מורן שאמר ככה, אמר טוב, אין ברירה. התחיל להגיד להם דברי תורה, אתה חידושי עומר, עולם. כל התלמידים, הדביקו אותם לנושא, איזה מתיקות. הדביק, התורות של רבנו, רבי נחמן צריך לדיבור מהפה. הכל בקדושה וטהרה, אתה לא יכול טהרה, שלוש שעות לא זז. והרבי נחמן, הגאון רבי זלמן, הורם את העיניים, מסתכל ככה, על התקרה ומחייך. אתה
תלמיד אחד קראת אותו חלק. חלק כמו מופלטים לדברי תורה, חלק לא הבינו מה, למה רב זה עושה כל הדרשה. שימו את הדרשה, חזקו ברוך מה נכון עם הבא, שימו את הכל, נפרדו. מוצאי שבת, בא אחד התלמידים של הרב הרטניה, לגון רבי זלמן. אמרו לו הרב לא הבנתי. הרב נחמן נתן פה דרשה כזאת יפה. אתה מסתכל על התקרה, לחייך, מה זה? תסביר לי. אמר לו בעל התניא, תדע לך שהגאון ליקוטי מוהר"ן, להגיד דברי תורה, היו כל כך נעימים לאוזניי, שהייתי חייב לעיין בשמיים מאיזה עולה הוא מוריד את הדיבורים האלה. מי הרב הזה? הרב זלמן, רבי נחמן ברסלב. אומר, עיינתי, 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 וראיתי שהוא מוריד אותם מעולם האצילות. שמעת? כולם התלהבו מרבי נחמן, אני אמרתי, איפה הוא הסתכל? איזה יוטיוב היה כשהוא הסתכל שם? באיזה עולם הוריד אותה, תבין מי זה היה, מי זה היה, קרוב לך בזכור, מה זה היה, מה אם לא ראית לך בזכור, ברוך הרבה לעולם, אמן, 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 אמן,